ערב טוב למאזינים. בסרטון הזה, שאני כרגע מצלם, אני רוצה להסביר לכם על החלק בשעון שנקרא טיק טק. בסרטון הקודם שעשיתי, העליתי לפני כן, אני הסברתי על החלק הזה שאתם יכולים לראות, ואני מצביע עליו, שנקרא טיק טק, והוא מאוד חשוב בשעון. החלק הזה, בעצם התפקיד שלו זה לספור זמן, ולא לתת לקפיץ להשתחרר במכה אחת. מה זה קפיץ? על איזה קפיץ אני מדבר? בכל שעון מכני בעצם יש קפיץ שהוא מונע על ידי הקפיץ הזה. כשאתם מותחים את הקפיץ הזה, הוא מפעיל לחץ על גלגלי שיניים, והם מסתובבים. וככה בעצם מזיזים את המחוגים בשעון. אבל אם אנחנו נמתח את הקפיץ, ולא יהיה משהו שיעצור את הגלגלי שיניים, קפיץ ישתחרר בבת אחד וגלגלים יסתובבו במהירות רבה. זה כמו עיקרון של מכונית צעצוע. כשאתה מותח את הקפיץ שלה, משחרר והיא נוסעת עד שהקפיץ משתחרר. זה לוקח כמה שניות כי קפיץ משתחרר במהירות רבה. בשעון אנחנו צריכים משהו שלא ייתן לקפיץ להשתחרר במהירות רבה, אלא אנחנו צריכים שהשעון יספור לנו זמן לאורך הזמן. הנה פה אנחנו שמים את הטיק טק, במקום הזה אמור להיות. ותכף אתם תראו שפה גלגל שיניים, עם שיניים מיוחדות, שהוא בא במגע עם טיק טק. וטיק טק בעצם, בעזרת הגלגל הזה, עוצר את כל המנגנון ולא נותן לקפיץ להשתחרר בבת אחד. תראו, יש שיניים מיוחדות, וקפיץ לא משתחרר כשהטיק טק במקום, כי הוא ננעל בשיניים האלה של הגלגל, ועד שלא מזיזים את הטיק טק, שבעצם הבלנס מזיז אותו שמאלה ימינה, והוא לאט לאט משחרר את הקפיץ, וגלגלים מסתובבים. אתם תכף תראו את הפעולה הזאת בהמשך הסרטון. כרגע אני מבצע מתיחה של הקפיצים. במנגנון הזה שתי קפיצים, שימו לב, למעלה בצד שמאל וימין, ותראו איך הגלגלים מסתובבים במהירות רבה. למה? כי הקפיצים מיד משתחררים, בלי שמשהו ימנע מהם להשתחרר. בלי שמשהו יעצור אותם. הנה, בבקשה. הנה הם עצרו. עכשיו, אני אראה לכם איך הטיק טק עוצר את המנגנון ולא נותן לקפיץ להשתחרר. תכף אני אזיר את החלק למקום. הנה, בבקשה. אז זה הטיק טק. לפני כן אני אראה לכם אותו, אדגים לכם אותו, תראו איך הוא נראה מקרוב. הוא נראה בצורת מזלג. אתם יכולים לראות בצד שמאל שלו וימין יש בקצוות שני אבנים שהם באים במגע עם גלגלי שיניים, עם השיניים של הגלגל שראינו עכשיו. אחרי זה למטה יש לו זנב מיוחד, שהזנב הזה מקבל מכה מהבלנס. בלנס זה גלגל שיניים עם קפיץ ספירלה כזאת. הוא מתנדד מצד לצד, והוא נותן מכה לטיק טק, ומזיז אותו שמאלה ימינה, וזה עושה את הפעולה הזאת של טיק טק, טיק טק, טיק טק. ובעצם הוא משחרר את הקפיץ לאט, וגלגלי שיניים מסתובבים, ומזיזים את המחוגים עם המהירות הנכונה, שבעצם מראה לנו את הזמן. עכשיו אני אחזיר את החלק למקום, ואראה לכם שזה עובד. הנה, כבר החזרתי את החלק, כיסיתי אותו עם הגשר. צריכים לסגור עליו את הגשר, שהוא לא ייפול לנו. הנה, אני מותח את הקפיצים. תראו, עכשיו הגלגלים לא מסתובבים. ולמה? נכון, כי הטיק טק לא נותן להם להסתובב, הוא לא נותן לקפיץ להשתחרר. והוא יחזיק אותו ככה עד שאנחנו לא נשים במקום את הבלנס.
ואז בלנס יעשה פעולה של להתנדנד שמאלה ימינה, ובעצם יפעיל את הטיק טק, וגלגלי שיניים יתחילו לנוע במהירות נכונה שאנחנו צריכים. עכשיו אני אמתח את הקפיץ עד הסוף. זהו, הנה, ננעל, מתחתי אותם עד הסוף, את השני הקפיצים האלה. במנגנון הזה יש שתי קפיצים, כבר אמרתי. והנה, עכשיו אני אראה לכם איך הטיק טק עובד כשהוא מקבל מכה, הבלנס. הנה, אתם רואים? אני נוגע בזנב של טיק טק. ותכף אני אזיז אותו, אתם תראו איך הגלגלים הסתובבו. בלנס יושב פה. תראו, טיק, טק, טיק, טק. שימו לב איך הגלגלי שיניים מסתובבים. גם הצהוב העליון מסתובב. הוא זז, זה גלגל שניות. הוא מזיז את המרחוק של השניות. טיק, טק, טיק. תראו. טיק, טק, טיק, טק, טיק, טק, טיק, טק. עכשיו אני אראה לכם מנגנון אחר, אותו מנגנון, שנראה בצורה בדיוק אותו מנגנון רק בשעון אחר, אבל כבר בלנס במקום. הנה, אתם רואים? זה כבר בלנס במקום. שימו לב איך הבלנס עובד באיזה מהירות, והוא מזיז את הטיק טק, והנה גלגלי שיניים מסתובבים בדיוק באותה מהירות שאנחנו צריכים. וככה בעצם עובד כל שעון מכני. כבר יותר מ100 שנה, אם לא יותר. חברים, פה אני מסיים. תודה רבה על הצפייה. מקווה שהיה מעניין. תשימו לייקים, תרשמו תגובות, תשאלו שאלות, ולהתראות עד הסרטון הבא.